חברים בצורה טובים. אנחנו רוצים לבקש בכמה דקות לפני הערבייה, בואו קצת לסגור את מה שעשינו. שוב, אנחנו נשלח את כל החומר הזה, אבל חשוב לנו בכל זאת לראות. מה שאנחנו ננסה לעשות עכשיו, זה באמת בתחומים השונים, לקחת דוגמה, לא בכל הנושא, לנסות להגיד, אוקיי, אמרתם את זה, את זה, את זה, איך, מה התושב רואה? מה זה משפיע על החלק התושב היום-יום? וניסינו לעשות את זה, לקחת בתחומים השונים, איזושהי נגיעה של משהו שראיתם או שמעתם היום, ולראות, אוקיי, עכשיו אני התושב, איך אני רואה את הדברים. אז אנחנו... אז בואו ניקח את הדוגמה, את הנושא של השירותים החברתיים. אז הדבר באמת היותר בולט היום, למי שהיה להיות בשנה, בשנה האחרונות, אז היה מדובר על השירות הסוציאלי בממשל, בשכונה החדשה בהרחבה, והיום בהחלט אפשר לומר שהשירותים השירותים האלה, השירותים החברתיים, הם שירותים שהם נגישים באמת בגדול לכל אזרח, בכל רגע. אנחנו מנסים ורוצים תמיד כמה שקוראים בדיוק דרך, בתיאור, בשיתוף עם הקיבוץ, אבל בהחלט היום אנחנו רואים את עצמנו כנותנים שירותים לתושב, ותושבים היום רואים את זה בעין. עבודה ותיקי הגליל, מה שתושבים רואים, זה לא עתיקים בעיקר, או הילדים שלהם, הנכדים שלהם, אז רואים היום את המועדוני מופת, שפועלים כבר בעצם בחמישה קיבוצים וגם מלאט יותר. מועדוני מופת זה מועדונים שנותנים שלוש פעמים בשבוע, אחת בוקר, אחת צהריים, פעילות באמצע, שני הרצאות, מסובסד. יש לנו את הבתים הסיעודיים שראיתם, ששניים בעצם, אחר כך אחרי כמה הרצאות במשרד הבריאות, ולבדוק שזה מאחורינו, הם בעצם נפתחים. ואנחנו נתחיל להעביר בימים הקרובים אנשים סיעודיים, גם בתים הקיבוצים שנסגרים, אנחנו מקווים מאוד, כן, אוקיי, ממש תודה רבה, נכון, אנחנו מקווים מאוד שגם כפר הנשיא, וגם את השחר שבאופן עושים את זה באופן פרטי, הקיבוץ, אבל בהחלט זה יהיה חלק מהמערך, אז יהיה לנו בעצם כבר ארבעה בתים כאלה, ואני מניח שמתישהו גם מבנה בהר. אבל שוב, זה אותם שירותים שאנשים רואים ממש ממש מול העיניים. שירותים מוניציפליים, פה באמת יש קשת מאוד מאוד רחבה, אבל אני אומר באמת את הדברים המאוד משפוטים, שאיפה עשה את זה גם? זה המקלט. באמת הדבר הכי בולט, שהוא יהיה יותר מובן כשנצליח להרגיש את זה, אבל באמת הדבר הכי משמעותי זה הנושא של הסל, שירותים בסיסי לתושב, שבעיניי הוא באמת... באמת באמת בשורה גדולה, לייצר את המציאות שכל תושב ידע מה מגיע לו, לא רק הכותרת, אלא מה עומד מאחורי זה, איזה סוג שירות, איזה איכות, איזה תדירות, מי אחרי לתת לו את זה. בסוף, וזה אני חושב האמירה מאוד חשובה שלנו כמועצה, אחריות בסוף היא שלנו, של המועצה, אחריות שהשירות הזה יינתן, ואחריות התקציב של השירות הזה, זה הכל בא מהמועצה, ואני אומר, תהליך שאנחנו מאוד מאוד התקדמנו, ואני מניח שבחצי 19 הוא כבר יהיה באופן שלם, אבל גם ב-18 זה כבר קורה באופן יחסית מאוד מאוד משמעותי, ואני מחזירי שנייה עוד רגע רגע. טוב, זה לא חשוב. בשירותים המוניציפליים יש עוד דבר שיקרה בחודשים הקרובים, וזה נושא של ה-106. אנחנו מתחילים בזמן הקרוב לחבר גם את המצלמות של הקיבוצים למוקד שלנו. אנחנו נוסיף מצלמות בחלק המקומות האלה עם הקיבוצים. הכוונה היא לשים שם מצלמות חכמות, כי בסופו של דבר, לכל קיבוץ יש 6, 7, 10 מצלמות, אי אפשר לסכן על 300 מסכים בו זמנים. אבל אלה שמזהים תנועה, פעילות, לא חשוב, מצלמות מה שנקרא חכמות, ובעצם למסך קופצים רק אירועים חריגים, כל השערים של הקיבוצים יהיו מחוברים, זאת אומרת, שאם מגיע לצד על האמבולנס, ויש לו בשער, הוא עומד עליו לפנות, מוקד רואים את זה, יפתחו את השער, בקיצור, הכוונה היא בהחלט שהמוקד ישמש אותנו גם לביטחון, גם לשגרה, במידה מסוימת גם את המטיילים הערבים שישנם פה, אז בהחלט גם הנושא הזה. טפסים מקוונים, גם פה התחלנו, שוב יש בהחלט היענות יפה, אני
אנחנו רוצים לשאוף לזה שמרבית תופסים, אולי לא לתופס השנתי, יהיה אפשר דרך האינטרנט, דרך המחשב, תרבות פנאי וספורט. בספורט, אז יש בהחלט הגדלה משמעותית מאוד של היקף הפעילויות שהם בתוך העמותה, וגם חיזוק של החיבורים באותם ענפים שהם לא ממש בתוכנו, כמו התעמלות, כמו אתלטיקה, ואנחנו מאוד מאוד מחוברים אליהם. לכן את היצע הגדול רואים הרבה מאוד, הרבה יותר נהנים שמשתתפים בזה. בתרבות מכירים גם מרכז קלור, שהוא היום בעצם מרכז חיים בין 8 בבוקר ל-10 בערב שהוא פעיל כל הזמן. אז כל אותם דברים, שוב שהתושבים רואים, היינו, אני הייתי במרכז, אנחנו לא יותר פורמלי, אז שוב, אנחנו מנסים למצוא את המקומות שלנו כמועצה, כמו מרכז היותר פורמלי, שזה יהפוך למוקד חיים. כל היום, כל יום, בהחלט לאט לאט זה קורה. בנושא של החינוך, בצרה יריעה, אבל אם לפני, מתי הצגנו את הפרויקט של הגיוס? חודש בערך? ספטמבר. אז באמת, בחינוך באמת כל הזמן קוראים דברים, באמת שאני לא מספיק אפילו לעקוב את השעתם לו, אבל דיברנו בזמנו על הבית ספר בבוא גליל שעשה את החיילים הפתוחים בכיתות א' ג', בתור דוגמה בלבד, עכשיו יוצאים בבית ספר בגומה, בית ספר יסודי, שפעלו לבניית כיתות חדשות, אז זה כבר לא אמן בית ספר והמיכל עושים כיתה חדשה, אלא יש תהליך ששותף את ההורים ואת הילדים, ובמיכל הלוך, חזור, הלוך, חזור, בעצם מה שבונים, הבטון והברזל זה החלק הפחות חשוב, אבל בונים משהו אחר, חדש, שונה, מתאים לתפיסות קדימה, אז באמת קוראים הרבה מאוד דברים. דיברנו לפני, אני אומר, כחודשיים, על פרויקט חדש של גיוס בכסף, דרך האינטרנט, לא כסף גדול, אבל כסף בשביל לממש חלומות של גננות, של מורות, של מורים, ויצאנו לדרך עם, במפגש עכשיו עם כ-30 אנשי חינוך שהיה להם את הרצון לשמוע אחד הפרויקט, ועוד לפי דעתי כבר כמה ארצים? חמישה כבר שגייסו את הכסף וזה ממשיך, כשהרעיון הוא שמגייסים כ-5,000 שקל מהציבור והמועצה, כבר שנה 5,000 שקל נוספים, ועושים פרויקט שהוא קטן אבל משנה, לפתור בכיתה ללכת אחרת, לבדוק איזה תורניר חדש, באמת, וכל בית ספר, כל אדם שרוצה, שחושב על חלום כזה, אז יצאנו איזשהו פלטפורמה עם חברה חיצונית, שמה שאפשר באמת לגייס כסף, באמת, הרבה דברים קורים. הנדסה, גם בתחום הזה, באמת, יש נושא שהוא יותר מהרבה דברים אחרים, משמעותי, הכניסה פנימה לתוך הגדר, אז זה נושא ההנדסה, ופה חשוב להבין שמה שאנחנו יודעים להביא, כבר הרבה מאוד שנים, בטח בטח עם ענף הנדסה של היום, זה באמת את הנושא של המקצועיות, של הידע, וידע ומחשבה ותכנון בנושא של הנדסה הוא קריטי. אם לא מתכננים משהו, אם לא יודעים משהו, אם חופרים את האדם, מתברר שחצו צינור מים, צינור חשמל, ועוד ועוד דברים שקורים, אנחנו היום באמת מייצרים ביחד עם הקיבוצים רשת של מידע, של ידע של תכנון שהוא לא היה, אנחנו בונים, משפצים הרבה הרבה יותר, יש שם כבר נדמה לי 3 קיבוצים שנכנסו לפרויקט של ה-GIS ברמה האישית לשכונה כאן, נכון בשביל לעבוד. יש גם לעבוד אותו זאת נכנס, אבל הכוונה היא באמת שבתוך כחצי שנה כל תושבי המועצה יהיה להם בטלפון את האפשרות להיכנס ל-GIS, באמת להסתכל ולדעת לקבל את כל המידע שהם רוצים. בקיצור, באמת עולם במלואו. תקשורת, אנחנו נחזק עוד את האגף של התקשורת, ניכנס גם לתחום קצת של הניו-מדיה, וגם נחזק את הקשר מועצה קיבוצית, מועצה תושבים. שוב, גם היום חלק מפשעה בסיוע המערכת, אנחנו מכירים, לא ידענו, לא היינו, לא ראינו, אז אם חברי מלאה, פתאום חלק ממנהלי המועצה לא מכירים, אז ודאי ודאי שגם התושבים לא, אנחנו רוצים לחזק את זה, וזה דברים שיראו בעיניים. חברה כלכלית, אני לא צריך לחכות בחליטית, אני גם החברה, אני אומר באמת, גם החברה הכלכלית, אני לא יודעת מה שכתוב, וגם חוטר גליל עליון, וגם החברה החקלאות, באמת, זה החברות שהן פעם עסקו באמת יותר במרחב, היום הם הרבה מאוד, כל אחת מקום שלה, היום באמת בתוך הקיבוצים, ופעולות בקיבוצים, והכלכלית ודאי כשעושה תשתיות, אני מקווה שיכנסו לעוד פרויקטים של בנייה, חוטר גליל עליון, גם למים, וגם אנחנו יודעים שזה גם יוצר לפעמים קשיים ועצבים ואולי לא יכול לעשות הכי הכי טוב שאפשר, אבל בסך הכל מסתכלים על קיבוצים שכבר יצאו מהם, כמו
תכולת הסנחמיה, המיעד, כאילו בעת האחרונה, אז בהחלט רואים שיש סנחמיה, בהחלט רואים שיש, זה מציאות אחרת, גם בקיבוץ הישן, לא עושים את כל, את הכל, אבל עושים הרבה מאוד שדרוג, וזה בהחלט נראה אחרת. אמרתי, החקלאות שהיום, אם עד היום בעצם בעיקר הקשר עם רגזי, ושכמרגזי פעילות כאלה אחרות היה בעיקר דרך תוך הגליל, אנחנו מחזקים את הקשר הזה איתנו, אנחנו פועלים עם הקיבוצים, עם רגזי המשק, עם רגזי הענפים, בחשיבה קדימה, בהנחה באמת שאנחנו נצליח לגייס לכסף של הדובה, שבאמת ביחד איתנו, בצורה מחוברת ותואמת, לחשוב על החקלאות קדימה, חקלאות אחרת, חקלאות חדשה. בסופו של דבר, אני אומר, ליווי יישובים, מי שהספיק לראות גם פה, זה בעצם האגף היחידי שלכאורה אין לו תחום בקצות אחד מרוכז או אחד בודד, אלא יש לו קשת רחבה, אבל גם אגף יישובים, בעיקר אחרי הגיוס של האנשים שישנם שם היום, זה צוות שהוא מאוד מאוד מקצועי, מאוד מאוד מכיר את התהליכים, יודע להוביל תהליכים בקיבוצים כמעט בכל התחומים, איפה שצריך, הוא כמובן מתחבר לאנשים מהמועצה, אבל זה היום צוות שגם מתערב בשוטף שצריך. אנחנו גם היום, בכל תקופה מסוימת, יש בין 3-5 קיבוצים שצריכים יותר תמיכה, ליווי, עזרה, בדברים השונים הזה, אנחנו גם שם מנסים להתערב. אגף יישובים היום מחזיק בתוכו גם את היחידה לצעירים וגם את צמיחה וקליטה. גם פה אנחנו מנסים בצמיחה וקליטה להפעיל איזשהו מודל של שיווק אחד משותף לכל יישובי המועצה. זאת אומרת שאם מגיעים אנשים, נוכל לכבל אותם לקיבוץ כזה או לקיבוץ אחר, גם לפי מה שהקיבוץ רוצה, גם לפי מה שאנחנו חושבים לנכון, אז גם פה אנחנו מנסים לחשוב על איזשהו פעילות מועצתית. ואני אומר שוב, ואני יכול להיכנס לנו הרבה מאוד תחומים, אבל מה שחשוב לי לומר ולנסות להסביר, זה באמת את ההבנה שלנו, ואני מסתכל מה שאמרנו קודם, שזה בסופו של דבר התפקיד המרכזי שלנו, לתת שירותים לתושבים שלנו לאורך זמן, לייצר מציאות שללא קשר ליכולות או רצון או שינוי כזה ואחר בקיבוץ, וזה בסדר וזה קורה, לתושב בסופו של היום יהיה את הביטחון והשקט שיש רבה מסוימת של שירותים שהוא מקבל, ולצד כן להסתכל קדימה ולחבר גם תהליכים גדולים של פיתוח כלכלי, של חינוך אחר, זאת אומרת גם להסתכל קדימה ולזמן מטרות יותר רחוקות. והדבר האחרון מאוד מאוד חשוב, ובאמת אני חושב שאני יכול גם להתרשם היום, אבל לא רק מהיום, אנחנו חייבים למצוא את הדרך שלנו, לדרום צבא לפליטים, לכאן לא יקד, בלי להגיע שום עמדה, ואנחנו חייבים למצוא את הדרכים שלנו, את הכוח, את העוצמה, ויש לנו, באמת, גם כשצריך לפתוח את הלב, את הידיים, למי שהרבה יותר קשה לו, זה נכון בתוך הקיבוץ, זה נכון בתוך המועצה, זה נכון בסביבה שלנו. בסופו של דבר, באמת, לא רק ששרשרת נקרא את החוליה החלשה שלה, אבל צריך לייצר תפיסה, דבר מאוד חינוך שהוא שבעים בשבוע, 24 שעות, כל השנה, הוא כולנו מסביב, זה אחד הדברים החשובים. והבעיה הכי נוחית זה באמת הרצון והיכולת שלך להסתכל סביבך, לראות מי קרה בחלש, מי נפל, לעזור לו לקום. זה נכון גם כערך, אבל זה גם אסטרטגיה, בעיקר משום שאנחנו לא יודעים מתי אנחנו חדשים. אז שמצליחים לייצר אווירה שכן, שיש חשיבות וצורך ויכולת לעזור למי שכרגע יותר קשה לו, אין לי ספק שזה עושה כולנו אנשים יותר טובים. אנחנו נתחיל תכף את הקשיבה. אנחנו עושים איזושהי בדיקה, אני... לא, לשאלה מצוינת, אני אגיד מה, אנחנו עושים איזושהי בדיקה, לא, לא, אנחנו מסכים, לא אתה. לא, לא מכיר, כלומר איזה מסובך. רגע, אני אומר שוב, אני חושב שיש נושאים שלפעמים, בסוג של טרנד, של אופנה, שכולם מתמשים אני חושב שבשביל שאנחנו נצא, נגיד איזושהי אמירה, חייבת להיות לא רק הצהרתית, חייבת להיות גם מגובה באיזשהו יכולת לעשות משהו אמיתי בעוד 3-4 ימים, לא מחר, אבל צריך להיות משהו כזה. ובשביל שאנחנו נוכל להגיד, אנחנו מוכנים לעזור, מוכנים לקלוט עובדים במפעלים, אנחנו מוכנים לקלוט 5 משפחות בכל קיבוץ, אנחנו מוכנים לקלוט לבית ספר, אנחנו צריכים לראות שאנחנו רוצים, שהקיבוצים מוכנים,
שהמפעלים מוכנים, שבתי הספר מוכנים. אנחנו נעשה איזושהי בדיקה רשות התחלות שלנו, לראות בכלל אם יש משהו, כי אני אומר שוב, אחד הדברים שבעיניי לא נכון, זה להצטרף לחגיגה של התקשורת וההכרזות, אם אין לאחר לשום דבר. ואני אומר לכם, די באחריות, שחלק גדול מכל אלה שמכריזים ומצטיירים כאיזשהו מושיעים גדולים, אין לאחר לשום דבר, וזה לא טוב. שלא לדבר על זה, זה נעשה דוגמא לאנשים שיש להם ציפיות, ואז בסוף לא קורה שום דבר. מצד שני, אני גם מכיר המון מאוד אנשים טובים, תדעו לכם, יש אנשים פרטיים טובים שלמדו בבית שלהם חדר או שניים אנשים כאלה, וסליחה לביטוי, מזכירים אותם בבית. יש גם את זה היום בארץ. ואני חושב שבהחלט זה בדיוק מתחבר למה שדיברנו, אני חושב שכן, אכן צריך למצוא את המקום, צריך לראות איך עושים את זה, אבל לפני שיוצאים בהכרזות ומכריזים, אני חושב שאנחנו נבדוק עם עצמנו ולעצמנו שזה משהו אפשרי, אנחנו נעשה את זה. באים לא קוראים, ואז נחליט מה עושים. זה בסדר, לא, אני יודע, אני מסכים איתך. זה עכשיו ימין, זה ההכרזות. אלא להתחיל, אין לנו זמן להתחיל לעבודת מטה ועוד שנה להגיע למשהו. לא, לא, אני יודע על ימין. אם אני רוצה להבין... בשקט להתחיל... אבל אם תצטרך, אני רוצה להבין לכיבוד שמיר... זה לא יש כסף. לא, הכסף פחות, ואני רוצה להבין לכיבוד שמיר ארבע משפחות שיש להם שבעה ילדים ואחד עם צרכים מיוחדים ובן זוג אחד הוא חולה, רגע, הוא חולה, אני צריך לראות ששמיר יודעים ויכולים לקבל את זה. רגע, זה מה שלא. אם אני רוצה להביא מישהו למפעל כזה ואחר, אני לא רוצה לראות שאני מתקדם. לכן אני אומר, עושה שאתי בדיקה כזאת, בשביל באמת לראות, יש לזה משהו אמיתי. אם אנחנו כמועצה מתגייסים, בסוף עוזרים לחמישה אנשים, זה חשוב, לא עליהם מדובר. בטוח שאנחנו יכולים כרשות לעשות את זה מנוגד לחוק, כל רגע, זה... צריכים לעשות, לא רואה שאתם במקרה, יושבת ליד אריק. במקרה, קודם כל... רגע, זה חלק מאוד... עקרונית. יש פעמים שצריך לעשות דברים מעובדים אחורה. רגע, אחרות, זה לא אחר, אני... זה חשוב, חשוב, זה הכי כאילו. מה? חבר'ה, זה נכון, ותראו, יכול להיות שגם נקרא, ואחד הם יכולים לאנשים לעבור את זה לחשוב ביחד, ואז הם מוזמנים, אנחנו נחשוב על זה. רק מה שאתם חשוב להדגיש, שאנחנו רוצים, כשיוצאים לדרך, לראות שאנחנו מותר, לראות שמותר לנו, זה בסדר, או אם לא מותר לנו, לדעת מה הסיכון, ואז מי מוביל את זה, לעסוק בזה. טוב, מליאה? מליאה. רגע לפני שאנחנו עוברים לדיון של המליאה בכל הסעיפים הרגילים של המליאה והחדשים של המליאה, יש שם סנדוויצ'ים עם בשר, קלים, ארוחת צהריים קטן, שרעה וכל הגשת ולקח. בואו, כל אחד דקה, כל אחד סנדוויצ'ים תחזרו לשבת, שלא יהיה כאלה כמה, כל אחד רגע משהו, תראו לי את זה. מה יש? כן? אם יש לך תורה משמעות. כן. בסדר. נביא לך סנדוויץ'? רם מטפלת בי. אה, אוקיי. תראה, אני ראיתי שאת הולכת להביא לו, אז שאלתי אותו אם הוא רוצה סנדוויץ'. יעני... הן דואגות לי הבנות. מה הסיפור של הילד? הרי היה לנו בית הרחוב, זה עבר למרכז כלום. אני הייתי הברמנית שלו. מי? כן? לא, אבל... סוף כל סוף, שזה עבר ל... עבר להיות מרכז קליטה, זה רגיע. אז עכשיו חותמים כנראה הסכם עם איזה חברה.